כל העם, צהריים טובים, תודה רבה שהצטרפתם אלינו. אנחנו נמצאים היום בתל אביב, ממש בסמוך לכיכר דיזינגוף. אתם מוזמנים להגיע, אנחנו כאן עד השעה 4, הכל שלכם, שלכם ובשבילכם. אתם יכולים להגיע ולדבר איתנו על ענייני היום, הבמה שלכם. וכבר עכשיו אני רוצה להגיד שלום למרואיין הראשון שלנו, שלום ליוראי, צהריים טובים. צהריים טובים. אז מה בעצם מביא אותך אלינו? בכלל, מאז המשבר של הקורונה, אז ענף התיירות, סוכני תיירות, כל מי שמתעסק בתיירות בעצם יוצאת, אז הוא כאילו מחוסר עבודה עכשיו. אז אתה בעצם חלק מענף התיירות, אתה מחוסר עבודה. כבר מחודש, ממרץ, מאמצע מרץ. בעצם 14 למרץ, שהנחיתו את ההגבלות, הסגר, ותקן אותי אם אני טועה, עדיין לא יצאתם מאותו משבר. לא, הוציאו בהתחלה את חלק מהעובדים לחלט, ולאחר מכן, יותר מאוחר מזה, אז פיתרו את רוב העובדים בסוכנות נסיעות שאני עובד בה. הבנתי, ואתה ביניהם. אתה גם נמצא כן. בחלט כרגע? לא, אני עכשיו מפוטר. אתה עכשיו כבר מפוטר, כן. אתה בעצם מחוסר עבודה. המדינה תומכת? המדינה עוזרת? יש את הדמי אבטלה. מלבד זה, לא. כאילו, אין שום צפי גם למתי יחזרו הטיסות. אומרים, בהתחלה אמרו אמצע יוני, עכשיו אומרים תחילת אוגוסט. וגם, כל פעם זה משתנה. גם תחילת אוגוסט ייתכן ותידחה. כן, זה גם יידחה כנראה. היו רק 400 נדבקים היום, כמעט 400 נדבקים בבוקר. אז אם אני מבין אותך, זה מצב קצת מבלבל, יכול להיות גם לא פשוט. אתם חושבים ביניכם, אנשים מענף התיירות, אולי על חלופות, אולי הסבה מקצועית אחרת, זה עובר במחשבות? כן, בוודאי. כי יכול להיות שגם המשבר הזה יימשך יותר משנה. עוד לא יודעים, אז חלק מהאנשים הולכים לתחומים אחרים. אתה חשבת על משהו כזה? כן, אני, כל פעם אני חושב בתחום אחר לעבוד. כל פעם, אבל צריך הכשרה מסוימת. ויש משהו... זה כרוך בקורסים, זה כרוך ב... יש אולי משהו שאתה חושב שהמדינה יכולה עכשיו לעזור לענף התיירות לנוכח המגבלות והקשיים שאנחנו נמצאים בהם? בעצם... לא יודע, נגיד לפתוח את השמיים, נגיד למדינות מסוימות, יוון, קפריסין, מדינות שכאילו מוכנות לקבל תיירות. זאת אומרת בעצם לחשוש פחות ולאפשר יותר. כן. יפה. אז חוץ ממשבר התיירות וענף התיירות, איזה דברים ככה מעניינים אותך על סדר היום הישראלי? למשל, שמעת על ההחלטה שעברה ממש לפני כמה שעות לאפשר הקלות מס לראש הממשלה? צריך להתעדכן בזה? לא, לא שמעתי על זה. זאת אומרת, אתה פחות בלופ. אז כן. אני אספר לך, מעניין אותי לשמוע את דעתך, דווקא בתור בעינם שעכשיו שומע על זה לראשונה. אז במשך שנים, ראשי ממשלות קיבלו הקלות מס על ההוצאות של הרכבים שלהם, לרבות הוצאת הבטחת הרכבים שלהם. המדינה ביקשה מראש הממשלה למעשה להחזיר את אותם הקלות במס, בעצם שיצא לו לשלם כמה מאות אלפים, והיום ועדת הכלכלה פטרה אותו. מאותו תשלום. יש הטוענים זה במסגרת החוק, מגיע לו, ויש כאלה שאומרים, דווקא עכשיו משבר הקורונה לא נראה טוב. מה אתה חושב על זה? לדעתי זה לפי בגלל הקורונה, בגלל המצב. הם בעצם החליטו לעשות את זה. לא, ההחלטה היא החלטה של רשות המיסים, שבעצם דורשת את אותו כסף שפטרו אותו, אבל השאלה, אתה חושב שעצם הבקשה והחוסר לוותר ובעצם לשלם את אותם מאות אלפים מכיסו הפרטי של ראש הממשלה, אתה חושב שהיא החלטה נכונה שלו, החלטה נכונה של ועדת הכספים שהצביע בעד לפתור אותה, או שמה אתה חושב שהוא היה צריך לשאת עליו את התשלום הזה? לא יודע, אין לי דעה בעניין. אתה אומר אין לך דעה בעניין. בסדר גמור, יש איזשהו משהו שאתה מתכן לעשות בתקופה הקרובה שאתה רוצה לשתף אותנו? לחפש עבודה ולמצוא, אני מקווה. יש אולי איזשהו תחום, אולי אחד המעסיקים ככה כרגע צופה בנו ויכול לקחת את יוראי? ידע ליצור איתנו קשר, אני בטוח, משהו שאתה מתעסק בו? בגרפיקה. אני עכשיו לאחרונה, כן, לאחרונה התחלתי להשתמש בתוכנת אדובה, אילוסטרייטור, ואני כאילו... אני למדתי גרפיקה בתיכון, אז חזרתי לזה. אתה תושב תל אביב? כן. יש מחשבות אולי להעתיק את מקום מגוריך
אזור אחר? או אתה אוהב את זה? בינתיים לא, אני נשאר כאן. מה מושך אותך ספציפית בעיר תל אביב? יש תמיד מה לעשות, ים, מסעדות, פאבים, בתי קפה. והעיר קצת יקרה? או משהו שאפשר? כן, השכר דירה הוא גבוה. זה נוכח המשבר, אין למחשבות אולי למקומות זולים יותר? חשבתי על זה, אבל זה כרוך גם ברכב, שיהיה לי רכב. אז בתל אביב מבחינת תחבורה ציבורית זה יותר נוח. אתה אומר בעצם אנחנו נמשוך את הסמיכה בסופו של דבר, כל קצה ייגע במקום אחר ולא נוכל... כן. אז המצב בעצם הוא לא פשוט, גם בענף התיירות וגם כרגע בכלל ענפים, המדינה. בעוד ענפים, בכלל, במלונאות ובכל הענפים שקשורים לתיירות בעצם. צריך לך לשמוע איזשהו סיפור ככה יוצא דופן, קשה, מרגש, שאתה יכול לשתף אותנו כמובן בלי לנקוב בשמות? מהטלוויזיה בעיקר. יצא לך אולי להתנדב זוג שחקנים ש... זוג שחקנים שגם נקלעו למצב קשה, למצב כלכלי קשה, וכל פעם שהילדה מבקשת מהם איזה משהו, אז הם אומרים לא, כרגע אין לנו כסף, אין לנו כאילו... ואז היא אומרת את זה גם לגננת, וזה עובר כאילו הלאה. בהחלט משהו ששמענו אותו לא רק בענף השחקנים. יצא לך להתנדב בתקופת הקורונה? לא. עשייה חברתית, פעילות, משהו בימי הסגר? לא יצא לי. אתה אומר פחות. טוב, בסדר, יוראי, אנחנו כרגע ניפרד ממך. ממש לפני שאנחנו נצא להפסקת פרסומות, כמובן שנאחל לך המון בהצלחה. תודה. וגם לכלל מחוסרי עבודה, יש קרוב למיליון שנמצאים במצב הזה. אז תודה רבה ששוחחת איתנו. שיהיה לך המשך יום מקסים ונפלא. תודה גם לכם. אז כן, אנחנו ממשיכים כאן בכל העם. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה. מיד לאחריה יהיו איתנו עוד אנשים. עם ישראל היפה שמטייל כאן באזור חיכר דיזינגוף בתל אביב. אתם מוזמנים להגיע אלינו, אנחנו כאן עד השעה 4. הפסקת פרסומות קצרה, שערו עמנו. כל העם, תודה רבה שבאתם אלינו. אנחנו נמצאים כאן עדיין בחיכר דיזינגוף בתל אביב. איתנו נמצאת אורחת מעניינת, שחלקכם אני בטוח מכירים, דפני ליף, צהריים טובים, מה שלומך? צהריים טובים, מעניינת, תודה. ללא ספק מעניינת, ככה אנחנו עצרנו אותך באמצע ההליכה. כן, יצא לך טוב, כי יש לי פאנצ'ר באופניים, אז... פאנצ'ר באופניים. זה קורה לתמיד ביותר. יכול להיות שאפילו נוכל לעזור לך לתקן אותו אחר כך. זה בסדר, יש אופניים שנמצא פה. יש איש אופניים, איזה מגניב, הכל בסדר. מה מעסיק אותך בימים אלה? מה שקורה במדינה, מה שקורה בעולם. ההשלכות של נגיף הקורונה, לרבות המשבר הכלכלי? כן. ברור. יפה. ויש איזושהי מחאה שמתגבשת בעקבות זה? איזשהם צעדים שאולי אפשר לדרוש מהמדינה? אני לא יודעת אם שמת לב, אבל אשכרה יש מחאות כל יום. כל יום יש קבוצה אחרת שנאלצת לצאת, לשבת, לצעוק, כדי להימצא ראויה למפגש עם חבורת האנשים הזאת. שמחזיקה את היד על השלטר. יש אפילו כל איזשהו... יום, יש כל רעיון, יום יש עוד בן אדם יש רעיון שאם לעשות... הוא לא יוצא לא מסתכלים עליו אפילו. הבן שיש איזשהו רעיון לעשות התאגדות של מספר מחאות במוצא שבת הקרוב, התאגדות של חבר הכנסת אלי אבידר, שלא משנה על מה, פשוט תצאו ותעשו מחאות. שמעת על זה? לא, אבל אני לא מבינה למה אנחנו מדברים על מה שקורה, כאילו זו תוכנית טלוויזיה שיש לה כל מיני אייטמים. כאילו, אני שמעתי, הייחוד מחאות, מה יקרה בעונה הזאת? איך זה לאנשים, יש אנשים שנמצאים בפת לחם כבר מהחודש הראשון, אנחנו בהתחלה של מיתון, אנחנו רק בהתחלה של המיתון, אנחנו רק בהתחלה שלו, יש פה אפס הערכות קדימה. אנשים נמצאים במשבר מאוד קשה של אמון אל מול המערכת הפוליטית. זה החיים של אנשים. זה לא משהו להסתכל על מבחוץ. להסתכל ולהסתכל על טרנדים, כי זה עוד לא נגע בך. כאן אנחנו נמדדים כחברה. איזה צעדים אפשר לעשות כאן ועכשיו טוב יותר ממה שהממשלה עושה? וואו, אתה יודע מה אחד הדברים הכי מדהימים שאני יכולה לענות לך על זה? זה שכמעט כל בן אדם, לא משנה איפה, בחברה הישראלית, שתשאל אותו איזה צעדים הם יעשו עכשיו יכולים לייצר סדר, אתה תקבל תשובות מאוד אינטליגנטיות, מאוד. מאנשים, מכל מיני מקומות. אחת מהם. אחת מהן? כן, למשל. יצרו בהירות. שקיפות לציבור. תראו מה אתם עושים עכשיו עם דמי אבטלה, תייצרו לאנשים קצת פחות לחץ על המערכת. תתכננו מהלכים קדימה, תדברו עם כל האנשים שנמצאים בתחומים השונים כדי להבין
איזה מהלכים מפצעים על התקופה הזאת, אוקיי? איזה, מה צריך לעשות בהמשך השנה כדי לעזור לתחום להתאושש? כן. אני אגיד לך משהו. זה, אתה יודע, אפילו לא התחלתי להיכנס לעומק של... אני חושב ש... חלילה שנדבר על הפרטים. לא, לא, הכל בסדר, אפשר לדבר גם על הפרטים. אני חושב שיש משהו שהוא ברור לכולם, יש משבר כלכלי, ובהתחלתו, כנראה שגם הנגיף עומד להישאר איתנו, צריכים ללמוד איך להתמודד איתו. אבל יש איזשהו... אני לא יודע אם זה דבר והיפוכו, אם זה כדור שלג, אם זה ביצה ותרנגולת. אני שוחח עם הרבה מאוד חברים שלי ברמה האישית, שלמשל הם בעלי מסעדות ובעלי ברים, ואומרים, זה לא עוזר לנו שהחזירו אותנו לעבוד, כי אנשים לא באים, אין להם כסף. אנשים אין להם כסף כי אין להם עבודה. אז זאת אומרת, המלצרים שלי, שהם הלקוחות של השכן שלי, אני לא יכול לתת להם מספיק משמרות כדי שהם מספיק כסף כדי לבזבז אותו במקומות הבילוי שלהם לסוף שבוע. למעשה מה שאני בעצם שואל ביחד איתך, האם נדרשים מהלכים רוחביים בצורה הרבה יותר רחבה? עד משמעית, כן. בכדי... אי אפשר לחזור לשגרה שלפני הקורונה. אין שגרה. אני חייבת להגיד שזה שמכרו לאנשים, ואני יודעת ממה שאני מכירה את המשחק הפוליטי, אז מה שקורה זה שיש דוברויות, הדוברויות האלה מדבררות גם את המשרדים וגם את הפוליטיקאים, ואומרים לתקשורת מה קורה. זה שדיברו במושגים של חזרה לשגרה, שלפני הקורונה, ותוכנית יציאה, זה פשע, זה עוול, זה שטיפת מוח, שהדבר הכי חמור שהיא עושה זה היא לא עוזרת לציבור להיערך. עכשיו, מה קורה? אנשים מצד אחד מנסים להבין איך הם מחזירים את הגלגל, מצד שני זה לא עובד. ואף אחד לא מדבר איתם, והטון הוא בין, אני לא מדבר איתכם בכלל, לבין, אני מדבר איתכם כשנוח לי. זאת אומרת, אין תחושה של שותפות בין הציבור לבין הדרג הפוליטי. והדרג הפוליטי לא יודעים לשתף פעולה אחד עם השני. עכשיו, זאת אומרת, גם הממשלה שהקימו לא מצליחה לשתף פעולה. זה לא רק הממשלה. המשחק הפוליטי, באיך שהוא בנוי, כרגע, מכער את השחקנים. זה לא קשור למי אתה. אתה כל הזמן נמצא במצב של אני עובד מול האיש הזה. זה כל הזמן שחמט. אוקיי. עכשיו, אם אתה רוצה לצאת ממשבר, איך אומרים? צריך לעבוד ביחד. צריך להגן משאבים. כל משרד יש לו חלק אחר בפאזל. אתה מדבר על זה, אנחנו כולנו קשורים, זה מערכת אחת. אז אם אתה רוצה לדבר על מה שהולך לקרות כאן בתקופה הזאת, אתה צריך לדבר על מה יקרה כשהוצאה לפועל תיכנס לגיר, מה יקרה כשהמשכנתאות ייכנסו, איך זה הולך להשפיע על אנשים שנמצאים בחוב. זאת אומרת, כל משרד יש לו חלק אחר. עכשיו יש פרסום שמדבר על זה שהרבה אנשים עד גיל 27 יישארו בלי דמי אבטלה באוגוסט. נכון. יש הרבה יותר אנשים ללא עבודה מאשר משרות פנויות. אז אני אומרת, יש פה צורך בשיתוף פעולה. עכשיו, אני חושבת שאם אנחנו מסתכלים על תקופת הקורונה, כשכולנו היינו בבית והיה סגר וזה, מי יחזיק את התקופה הזאת? האזרחים. אזרחי העולם ואזרחי המאה מטר. היה לך פה כל מיני ארגוני אד-הוק שבאו ונרתמו, פיקוד העורף, נכנס ישר לגיר, גייס אנשים, אבל בתכלס, יש פה הרבה מאוד עזרה הדדית מאחד לשני. פה יש לך מערכת. אני רוצה לשאול אותך משהו שאני חושב שזה משהו שהוא מתבקש, לא באהבה. דיברנו יותר מדי פרקטית על הדברים. לא, זה המקום באמת להשמיע. אוקיי. מה שונה בשנת 2020 מ-2011, שבהם בשנה הזאת יצאו מאות אלפים לרחובות, אני חושב, על מצוקה שהיא יותר קטנה מהמצוקה שאנחנו צפויים להיות בה, והאם יש סיכוי שהמאות אלפים האלה, בין אם בהובלתך או בהובלת אנשים אחרים טובים, יחזרו וייצאו ויזעקו הפעם זעקה שלדעתי היא כבר אקוטית לקיום שלנו, לא מדובר פה רק במחירי דיור. אני אומרת שוב, כל יום יש אנשים שזועקים את זעקתם. זאת אומרת... מה מונע מהם להתאגד באותה עוצמה שהתאגדו פה ב-2011? אני חושבת שהשאלה היא שאלה, שוב, כשאתה מסתכל על זה, העונה הזאת של הסדרה הטלוויזיה הזאת היא פחות אפקטיבית. יש לך פה, קודם כל, 9 שנים, יש פה תהליך, יש פה דור שמתפקח. אני חלק מדור שכאילו השיטה מתפרקת לנו תוך כדי אולי תנועה. אולי ייאוש? יכול להיות שמילה כן, קצת קשה. הזה, אבל למי אחראי לדבר הזה? לייאוש ולכעס יש כתובת. אני חושב שהמיואש אחראי יותר מהמייאש. אם אתה בחרת בסופו לא. של דבר להרים לא. ידיים ולהגיד זאת ממש המדינה לא. וזה ממש המצב... לא. ממש לא, ולך בתור בן אדם שמחזיק את המיקרופון יש אחריות לוודא שהאנרגיה הזאת, האנשה העצמית הזאת, הלכעוס על האנשים שפחדו לא, לי... לא, אני לא כועס. שנייה. אני חלק לייצר... מהאנשים. בסדר, אז אם אתה חלק אזרחים. מהאנשים, אז תראה, כשציבור יוצא לרחוב, מה שהוא עושה זה הוא זועק את זעקתו. עכשיו, אם יש לך מערכת פוליטית ששוב ושוב ושוב מתעלמת מהציבור, או רואה בציבור הזה אויב. עד במקום... כדי כך, אויב? מה זה כל הזמן לעשות הפרד ומשול בין אזרחים?
הרי מה העניין? אתה כשאת עומד בתור עם מישהו, אתה שואל אותו למה הוא מצביע בקלפי? לא. לא, אתה שואל, אחי, למה לא פותחים עוד עמדה? את מי משרת כל הדיבור הזה? קבוצות כוח שרוצות לשמר את הכוח שלהם. עכשיו, עם כל הכבוד, אנחנו עם אותו ראש ממשלה, גם אז וגם היום, ואנחנו עם הרבה מאוד שחקנים במערכת הפוליטית שמשחקים עדיין באותה צורה. שטוענים אבל שבלעדיו המצב היה הרבה יותר גרוע. זה לא מעניין אותי. לא מעניין אותי לדבר עליו גם. מעניין אותי לדבר פה על מערכת פוליטית, שאם אני אומרת מה ההבדל הכי גדול, אני נמצאת במצב שעברתי התפקחות של 9 שנים, אני אומרת, איך שאתם משחקים לא קשור לאיך שאני והמון אנשים אחרים משחקים בחיים שלנו. אתה מכיר את המשפט לא פשוט להיות פשוט? וואלה, יש אנשים שפשוט להם להיות פשוט. פשוט. יפה. ואני חושבת שיש פה בעיה מאוד קשה, שהתרגלנו לזה שמה שאומרים לו המשחק, אתה יודע, דבר עם אנשים מה צריך לעשות, הם מומחים לחיים שלהם. אם אתה בעל עסק, אם אתה שכיר, אם אתה סטודנט, אם אתה שוכר דירה. עכשיו, אנחנו לא צריכים, אנחנו לא צריכים להילחם אחד בשני, אנחנו צריכים לעזור אחד לשני כדי לצאת מהמשבר הזה. דפני ליף, תודה רבה שוחחת איתנו, ובואי באמת נייחל לימים בריאים יותר וטובים יותר לכלל עם ישראל, אמן ואמן. דבר על הפרטים. אנחנו נדבר על הפרטים. בבקשה ממך. אין בעיה. אל תיקלע לפלונטרים הפוליטיים. תודה רבה שהיית איתנו. תודה לך. בהצלחה. אז כן. אני יכולה ללכת, נכון? כן, כן, אתה יכולה ללכת, תודה רבה. ואל תשכחי לחזור גם, דפני. אז שמחנו כמובן לדבר עם דפני ליף. באמת ההיבטים והסוגיות הכלכליות הן לא פשוטות, והאורחת הבאה כאן ממש נכנסת לאולפן שפתחנו, רק ישעיהו המפיק יחזיק לה את הכלב לזמן הרעיון. צהריים טובים, אנחנו אומרים למי? נורית. נורית, שלום, נעים מאוד. אז קודם כל אנחנו עצרנו אותך כאן באמצע הטיול עם הכלב, ואני בטוח שיש הרבה נושאים שככה בוערים לך על סדר היום. יש משהו שאת ככה רוצה לשתף אותנו? אני אגיד לך מה, אני במקור ספורטאית. באיזה תחום? אני דווקא אשמח להציף את זה. אני באתי מתחום החתירה האקדמית, חתרתי המון המון שנים. חתירה אקדמית, אני מתיימר להבין בספורט, אני רק רוצה להבין, מדובר על העיסוק של מיכאל קלגנוב בזמנו, קייקים? לא, אז סליחה, תסבירי לי. אז זה הענף שפחות מוכר, זה בדרך כלל הסירות המאוד ארוכות וצרות האלה שרואים בירקון ולא מבינים מה עלוז איתן. לא קייקים. לא קייקים, זה ספורט בפני עצמו. אוקיי. זה ספורט יחידני? או קבוצתי? זהו, הוא גם יחידני, הוא גם קבוצתי, זה ענף אולימפי, כאילו זה ממש הכל מהכל. הוא פשוט לא מוכר מספיק. אוקיי, אז בואי נכיר אותו לצופים היקרים שלנו. בואי תספרי קצת, וגם כמובן אם יש איזושהי מצוקה או משהו בתחום. אז ככה, זה ענף שהוא באמת מדהים. אין לו מספיק חשיפה כמו ג'ודו, שחייה וכו, אז מבחינה תקציבית מאוד קשה להתקיים שם. אני יכולה להגיד שאני אישית הייתי ספורטאית בו מעל עשור, הייתי בסגלים אולימפיים, הייתי בהכל. התמודדת באולימפיאדה? לא. הייתי בת 23 כשנפצעתי. ש? נפצעתי. אוקיי, למה את עושה ככה? כי הפציעה שלי זו לא הייתה פציעה שאמורה לסיים קריירה לשום ספורטאי. שברתי כף רגל, ריסקתי כף רגל אם להיות מדויקת. במהלך אימון? אז זהו, לצערי זה היה במהלך תחרות. שהתחרות הזו היא אליפות עולם. ואצלנו אליפות עולם זה קריטריונים לתקציבים בעצם. אוקיי. אז אין שום חוק מדויק לנושא. ברגע שאתה נפצע באליפות עולם ומסיים אחרון בגלל זה, ישירות אתה מנושל. אין לך תקציבים, אין לך משכורות. אין תמיכה. כלום. כלום. עכשיו, באיגודים חזקים כמו ג'ודו, יכלו להגיד לאורי ססון, בוא, אנחנו נהיה אמא ואבא, אנחנו נעזור לך. אצלי בענף, זה תקציבים של פחות מ-100,000 שקל. גם אם היו מאוד רוצים, אין להם איך. זה בקושי תחרות. במילים אחרות, צריך להביא כסף מהבית. צריך להשיג ספונסרים בעצמך, ואני מאמין שגם מהכיס האישי שלך יצא. אז אין ספונסרים בענף שהוא לא מוכר, לעומת ג'ודו, שחייה, טניס, כדורגל, כדורסל שבקלות, כאילו, ברגע שאתה בסירייה הראשונה בעולם ובאירופה, אין מישהו שיגיד לך לא. אבל בענף שהוא קייקים, שייט, חתירה, רולר בלייטס, אני יודעת, זה לא משנה, זה דברים שהם פחות מיינסטרים, אתה לגמרי בכוחות עצמך, זה ענפים שאין להם כספים. וזה לא 100%, זה לא הגיוני שהמדינה אומרת אנחנו משקיעים בענפים חזקים. אז באמת אם אנחנו קצת מרחיבים את זה למצוקת ספורטאים, איך עליכם השפיעה התקופה האחרונה בה אנשים למעשה היו בבית, לא יכלתם להתאמן, לא היה גם תחרויות? אז את האולימפיאדה ביטלו, כמו שאני דחו. נכון, בשנה? דחו אותה בשנה, כרגע נראה מה יהיה. ואת הבאה לאחריה השאירו במועדה, זאת אומרת שיהיה לנו ידוע.
אבל אני משערת שכן. אני לא מאמינה שכל האולימפיאדות עכשיו ידחו. זאת אומרת, לא הקפיצו את זה, אוקיי. אני מאמינה שרק את זאת כרגע דחו. אז זאת ההשלכה הישירה, ויתרה מכך. וכל התחרות השנה בוטלו, אליפויות אירופה, אליפויות עולם. הכושר ירד? הרמה של הספורטאים ירדה בעקבות כך? בוודאי, תראה, היה פה לפחות חודשיים שלא הייתה אופציה להתאמן מבחינת ההגבלות בארץ, ולעומת זאת ראיתי ספורטאים בחול שיש להם את האופציה. הנה, מתאמנות בנבחרת ישראל, התאמנות אמנותית. יש להם כל כך הרבה כסף ששמו את כל הקבוצה במלון כדי שהם יהיו בבידוד. איפה יש לך פריבילגיה בענף של 80 אלף שקל? איך באמת אנחנו יכולים להצמיח כאן דור ספורטאים חדש? זה באמת צריך להתחיל מגילאים מאוד קטנים? או שדווקא בגילאים הצעירים אנחנו עושים את העבודה בסדר, ואיפשהו סביב הגילאי 18, 19, 20, פה קורית הנפילה בשונה משאר מדינות העולם המוצלחות בספורט. אני אגיד לך, כילדה הייתי בטוחה שזה משהו בנו, שהישראלי... פשוט לא טובים. הוא עצלן, כי תמיד אומרים אנחנו מעדיפים הייטק על בנייה וכל מיני כאלה, שאנחנו פשוט פחות טובים כנראה. אבל בגלל שספציפית אני גדלתי בספורט וראיתי ש... גם עם אפס עזרה הצלחתי להתברג בעשיריות הראשונות בעולם, הבעיה הייתה שכשאתה בעשירייה בשביל להיות ראשון ושני... היית בין 10 הספורטאיות הטובות בעולם? הייתי עשירית בעולם ושישית באירופה. וואו, זה אני חושב הישג מרשים. ואף אחד לא ידע מי אני, שזה בסדר, כי שוב, אני לא כדורסל, זה ידוע לי מראש, אבל הבעיה היא כשאתה מגיע לשם, מעבר לעובדה שהתקציבים שאתה מקבל כספורט לא מוכר הם מגוחכים, מאוד, שאין לך מי שימשיך איתך. כי לא הנה, אתה שובר רגל, נגמר. תודה רבה, להתראות. עשית את שלך. כן, ולעומת כדורסל וג'ודו וחוש, אולי יש באמת 200 ספורטאים ב-Who cares? נגמר. אין כאילו יותר כלום. טוב, נורית, אנחנו באמת רוצים להצטרף למצוקה הזאת, ונקווה באמת שגם האיגוד ספורטאים, גם האולימפי וגם הישראלי באמת יעשה בשביל הספורטאים יותר. אין ספק שספורט זה דבר חשוב, זה חלק מתרבות ורפואה שלמה. את החלמת מהפציעה, נכון? כן, הפציעה שלי כבר עברה. מאחרייך. נכון. יופי, ברוך השם. תודה רבה שוחחת איתנו. תודה. הכלב שלך פה קורא לך. כן, בעצם. ואנחנו נקווה שהוא יירגע בקרוב. תודה רבה שוחחת איתנו, שיום טוב. כל העם, אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות קצרה. שערו עמנו. כל העם כאן מתל אביב, תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו עדיין כאן בכיכר דיזינגוף ואיתנו כבר נמצאת האורחת הבאה, שלום לריקי, צהריים טובים. שלום, שלום. אנחנו עוצרים אותך כאן באמצע קניות לרגל חתונה, נכון? נכון, שלך. נכון. אז קודם כל מזל טוב. תודה רבה. ובואי ספרי לנו קודם, מי הבעל המאושר? הבעל המאושר הוא בן מאקו. קוראים לו בן מאקו? בן מאקו. והחתונה עוד כמה זמן? ב-13 לאוגוסט, עוד חודש וקצת. ואנחנו נערכים במסגרת ההגבלות, 250 אורחים או... כן, כרגע יש לנו 500 מוזמנים, פחות או יותר, אבל אנחנו נצטרך לצמצם. ואיך עושים את הצמצום הזה בעצם? בשיקול דעת, בלי לפגוע במשפחה, בחברים, ואין מה לעשות, אנשים צריכים להבין, המצב לא פשוט כרגע. ויש אמונה שאולי בסופו של דבר כן יאפשרו יותר? כן, אנחנו מאוד אופטימיים. מאוד אופטימיים. גם לנוכח המספרים הלא פשוטים, שרק היום בבוקר גילינו כמעט 400 נדבקים חדשים. כן. אז יהיה בסדר. יהיה ומה ככה הולך להיות בחתונה? משהו יוצא דופן? יש קצת זמרים, קצת זמרים. זה, כן, אני מאוד מקווה. האמת זה משהו חיובי, כי מאוד, גם כן. הזמרים מחוסרי עבודה. נכון. אז ככה בחרתם, אני מאמין, את הטובים ביותר. נכון. שבטח יעשו לכם שמח. וספרי לי, מה את עושה בחיים? מה בעלך לעתיד עושה בחיים? אני עובדת בשופרסל, ובעלי לעתיד הוא עובד בחסלת. הוא מוריד סחורות בסופרים, בכל מיני סניפים. אז אני מבין שבתקופה של הקורונה לא הייתם מחוסרי עבודה. לא, שתינו עבדנו נונסטופ. זאת אומרת שאתם אפילו עבדתם יותר. יותר, פיצולים, 12 שעות. איך זה עובד? איך התקופה הזאת עברה לכם? מצד אחד היא הייתה מאוד קשה, כי לא היינו מתראים ובקושי בבית ואין מנוחה, אבל מצד שני, כאילו אי אפשר להתלונן, אנשים ישבו בבית בלי מזכורות, ואני מאוד מרוצה שעבדנו. תודה לאל. תודה לאל, כי גם החתונה ומה, קודם כל, ברוך השם הכל מלמעלה, אבל מה חוויתם בתקופת, בעיקר את עובדת בתוך סופר, הייתה באמת גדילה משמעותית בהיקף הקניות של האנשים? מעל 50% מעל 50%?
כן, בפדיונות. זה משמעותי. אבל אני שמעתי על אפילו 100-200 אחוז גדילות. כן, היו ימים גם כאלה. בימים הראשונים, איך שהיו מודיעים שיש הסגר ואסור לצאת, אנשים היו באים, כאילו מחר אין אוכל. אבל כן, מלא. ובמסגרת הדברים האלה גם יצא לך אולי לראות אנשים שידם אינה משגת, איזה דברים שאולי השופרסל ככה נאתר ועזר לאנשים שלא יכלו לקנות? האמת כן, אנחנו היינו עושים משלוחים עם הרכבים הפרטיים שלנו העובדים ללקוחות שהם בסיכון גבוה, כדי שהם יקבלו את הקניות שלהם באמת בכיף, באהבה וללא סיכון, שלא יצטרכו להגיע לסניף. הם היו מתקשרים, עושים הזמנה, משלמים, ואנחנו היינו מגישים להם את הקנייה. יפה. על חשבוננו. כל הכבוד לכם. אז אנחנו ככה באמת לסיום רוצים לשאול אותך, ריקי, מה באמת כרגע לטווח הארוך, מלבד חתונה, מה לדעתך הולך לקרות במדינה? אנחנו נצא מהמשבר הזה בצורה טובה, חזקה, או ששמה חלילה הרע עוד לפנינו? אני בן אדם מאוד אופטימי, אני מאוד מקווה, אבל אני לא רואה את זה נעלם. אני לא רואה מה? לא רואה את הקורונה נעלמת. מה שאנחנו נאלץ לחיות איתו, או שנחזור לסגר ולתקופות... אני חושבת שנחזור לסגר. כן? לקראת החגים. מה גרם לך לחשוב שזה... המצב לא טוב. כל יום יש מלא נדבקים, אנשים לא שומרים על עצמם, אני רואה את זה. את רואה את זה? אני רואה את זה, אנשים לא שומרים על עצמם. במיוחד פה בתל אביב. אני מאוד מקווה, לא יודעת, אני בן אדם אופטימי, אני לא יכולה לחשוב רע, אבל נקווה. בעזרת השם. בעזרת השם. יהיה בסדר. כן. אז ריקי, אנחנו נאחל לך המון המון מזל רבה, טוב. תודה רבה, תודה. ובעזרת השם גם כאן בהצלחה פה בקניות, אנחנו לא נעכב אותך. אוקיי, תודה. ובאמת בואי נקווה שיהיה רפואה שלמה לכל עם ישראל. אמן ואמן. תודה רבה ששוחחת איתנו, ריקי. תודה רבה. תודה רבה. אז כן, אנחנו עדיין כאן בחיכר דיזינגוף בתל אביב, ואנחנו גם כמובן נהיה איתכם כאן. גם לאחר הפסקה, יש לנו זמן למרואיין אחד נוסף, מעולה, בסדר גמור. אז אנחנו אומרים צהריים טובים למי? ליובל. יובל, מה שלומך? בסדר. מה להגיד? אז אתה תהיה איתנו כאן מיד לאחר הפסקת פרסומות, אנחנו חייבים לצאת להפסקה. ומיד לאחריה יובל יהיה איתנו כאן עם הכסדה בראש טוב שלו. נכון. הפסקת פרסומות קצרה כאן מחיכר דיזינגוף בתל אביב. יישארו עמנו. כל העם, גם תודה. לרמות מאותם אלינו. אנחנו עדיין כאן בתל אביב, בכיכר דיזינגוף, ואיתנו כבר נמצא האורח הבא, צהריים טובים לתומר. צהריים טובים. מה שלומך, הכל בסדר? בסדר גמור. אנחנו ככה צדנו אותך כאן בדרך עם בגדי ממש, ספורט, ממש. אנחנו לא נעכב אותך, ופשוט ממש ממש מעניין אותנו לדעת, איך עברה לך תקופת הקורונה? איך עברה התקופה? אני חושב שקודם כל זה היה כמו חופש גדול כזה. אין יותר מדי תלונות, אני יודע שאני לא יכול לדבר בשם כולם. מבחינת עבודה התברכתי כי מלמד אנגלית. מלמד אנגלית, שיעורים פרטיים? כן, שיעורים פרטיים, אז דרך הזום, אז זה ממש עזר, כאילו שום דבר לא קרה. ומה אתה חושב על ההתנהלות של המדינה בתקופת הקורונה? איך אתה חושב שהם ביצעו את המשימה כמו שצריך? עברנו גל ראשון, עכשיו גל שני, אתה מרוצה מההתנהלות? אם אנחנו נתנהג באותה צורה שהתנהגנו בגל הראשון, עוד פעם סגר, עוד פעם לאבד עבודות, עוד פעם לקטוע את הרצף הזה, אז התנהלות לא נכונה לדעתי, כי בסופו של דבר כולנו, רובנו נדבק. אני לא יודע אם נמצא הנגיף בתקופה הקרובה. אז אתה בעצם דוגל בדעה של אין מה לעשות, הנגיף איתנו, בוא נחיה איתו, ימותו, ייפגעו, נסתדר. לא בקטע כזה, לא בקיצוניות, אני חושב ש... כן, צריך למדר את היציאות, את המגע עם אנשים, כי צריך לדאוג לאנשים שמסכנים. זה איך שילוב. מבחינתך, להתמגן, אבל אין מה לעשות, אי אפשר לחזור לסגר. לגמרי, לגמרי. היום בבוקר היו כמעט 400 נדבקים. על פי תרחיש אגף המודיעין, אנחנו עלולים גם להגיע לאזורים של 1,000 נדבקים ביום ומאות הרוגים. זה משהו שעדיין לא צריך לסגור אם נגיע למצב כזה? אני לא רוצה לזלזל בכמויות ובמספרים ובחוויות של אנשים שבאמת שחולים בזה, אבל כן, אני חושב שאנחנו לא צריכים לזכור את החיים. מאוד קשה להיות בסגר, גם להוריד עם הילדים. אני יודע שמסיפורים זה עילה לדיכאונות ומצבים נפשיים לא פשוטים.
נכון מאוד. אני רוצה לעבור אותך קצת לנושא יותר פוליטי, מדיני. ראש הממשלה היום אושר בוועדת הכספים רטרואקטיבי לאפשר לו הקלות מס. חלק מהציבור טוען שזה קצת חוצפה, וחלק אומרים, מה אתם רוצים? הכל במסגרת החוק. איפה אתה עומד בזה? תשמע, בענייני פוליטיקה אני לא מביא יותר מדי עמדות, כי אני רואה שהתקשורת אוהבת לנפח, ולפעמים הם צודקים, לפעמים הם לא, והפוליטיקאים בעצמם גם אי אפשר תמיד לסמוך עליהם, יש להם אג'נדה, אז תמיד מעדיף לקחת צעד אחורה ו... בנושאים האלה אתה מעדיף פחות להתבטא? לגמרי. יפה, בסדר גמור. ואם אנחנו יכולים קצת לשאול אותך על ההיבט החברתי יותר, אתה חושב שבתקופת הקורונה הערבות ההדדית בקרב עם ישראל זה משהו שבא לידי ביטוי בצורה חיובית יותר, או ההפך מכך? מה זאת אומרת? האם אתה חושב שבאמת הייתה עזרה לזולת בתקופת הקורונה? האם אתה חושב שההתנדבות התעצמה, שלאנשים היה אכפת מהשכנים שלהם? או ההפך מכך, להרבה אנשים מבוגרים טוענים שדווקא בתקופת הקורונה ראינו עד כמה אנשים בודדים וכמה זקנים לא עלינו נפטרו בבתים שלהם. מה אתה חושב על כך? תשמע, זה קשה. זה תקופה שאתה מבודד את עצמך מהחברה. אז אולי היינו יכולים לעשות יותר במחשבה אחורה. אתה חושב שיכולנו לעשות יותר. טוב, בסדר. תומר, אנחנו לא נעכב אותך, כמו שאמרנו. וכבר נמצא איתנו כאן תכף האורח הבא שמצטרף אלינו. אנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה. בכיף, בכיף. והמון בהצלחה. יאללה, שנהיה בריאים ו... אמן, אמן, אמן ואמן. ביי ביי. תודה רבה שהיית איתנו. אז כן, אנחנו רוצים להגיד תודה רבה כמובן לתומר שהיה איתנו, וכבר מצטרף אלינו האורח הבא שהצטרף אלינו ממש כאן בכיכר דיזינגוף, האורח המעניין הבא. אנחנו רוצים להגיד צהריים טובים למי? צהריים טובים, חיים. חיים, שלום, נעים מאוד. תחזיק את המיקרופון קרוב לפה בבקשה. כן. אז מה מביא אותך אלינו? שזה נושא שיחה ככה שהיית רוצה לפתוח כאן מול קהל הצופים הרב שלנו? לא נושא מסוים, אבל התיישבתי ובגדול אני מוכן לדבר על כל נושא. אתה אומר אתה פתוח. אוקיי, אז בואו אנחנו נמשיך. נושא חם נתרים מהבוקר. ועדת הכספים אישרה הקלות מס רטרואקטיבי לראש הממשלה בנימין נתניהו עבור הוצאות לרבות הבטחה של הרכב האישי שלו. מה דעתך על הנושא הזה, חיים? אם זה דברים שמגיעים לו מבחינת החוק ואפשר לעשות את זה, אז אין שום בעיה עם זה. הדברים כמובן הם במסגרת החוק, אחרת לא יכלו לאשר אותם. אבל יש ביקורת ציבורית שאומרת, דווקא עכשיו, תקופת הקורונה, 900 אלף מובטלים, זה הזמן להחזיר הטבות מס בשווי של מיליון שקלים? תראה, ביקורות תמיד יש ותמיד יהיו. נכון שאנחנו במצב כלכלי לא פשוט, מה שעובר עלינו באופן כללי, אבל אני לא... אתה אומר מסגרת החוק, תנו לו. מסגרת החוק, תנו לו. ומה לגבי העיתוי? לא יכולנו לחכות קצת עד יעבור זעם, עד המשבר הכלכלי קצת יתייצב? יכול להיות שבוא נאמר שהעיתוי לא מהמוצלחים. זה כן, אני מסכים איתך, זה משהו שהיה סובל דחייה. ואם נעבור באמת לגודלה של הממשלה, אתה יודע, החוק הנורווגי עבר לפני כשבוע, הכניסו 13 חברי כנסת חדשים, 13 משכורות לא קטנות, 13 משרדים, לשכות, יועצים פרלמנטריים. על זה יש לך ביקורת או גם זה לגיטימי? מסגרת החוק, העבירו חוק כמובן. לגיטימי. מהסיבה שבוא נאמר בסיטואציה הפוליטית שהייתה לנו לא היו הרבה ברירות. אלה ההסכמים הפוליטיים, ומשם עם כל זה שעושים את מה שעושים זה עדיף מללכת לבחירות נוספות. אז אתה אומר בעצם בכדי לאפשר יציבות שלטונית צריך גם לבלוע סוג של צפרדעים. לגמרי נכון, כן. בסדר, אתה מרוצה מהממשלה שקמה? במצב הקיים, במצב הזה שהיה, בוא נאמר, הפלונטר הפוליטי, כן. אתה, אם אפשר לשאול, משתייך לצד הימני או השמאלי במפה? לצד הימני. ואתה מרגיש שכרגע יש אידיאולוגיה ימין בממשלה? אני חושב שהם יוכלו ליישם חלק מהאידיאולוגיה. זה לא מושלם, אבל זאת המציאות. להערכתך, הממשלה הזאת תחזיק ימים רבים. בני גנץ באמת יחליף את נתניהו ויהיה ראש ממשלה? אני מאמין שכן. כן? מה גורם לך להאמין בכך?
כי אני חושב שהסכמים צריך לקיים, ואני מאמין שזה יקרה. אתה מאמין שזה יקרה, אמונה זה דבר חשוב. כן. מילה ככה לסיום על תוכנית הריבונות, אתה חושב שהיא תצא לדרך? אתה בעדה, נגדם? אני בעדה, זה יצא, אולי לא כל מה שאנחנו רוצים לעשות, אם היה רק הימין בשלטון, לפי דעתי זה יצא לפועל, כן. ואם רק הימין היה בשלטון, מה לדעתך היה טוב יותר כרגע? איך היית משפר את התוכנית קצת? הייתי משפר עם יותר חלקים ממה ש... יותר חלקים לעם ישראל. כן, לעם ישראל, כן. האדמות שלנו. האדמות שלנו ורק שלנו. רק שלנו. ומה עם הקמה של מדינה ערבית בין הים לירדן, בעד או נגד? שאלה מסובכת, לא יכול, לא יודע מה לענות. אומר, פה כבר סיבכתי אותך. סיבכת אותי לגמרי. טוב, בסדר, חיים. אנחנו, את האמת, חייב לציין שבאמת הנושא הזה על הרבה מהציבור הימני, הוא משהו שאין עליו עדיין איזשהו סוג של קונצנזוס. יש איזושהי נטייה קלה, לדעתי, לתמיכה בתוכנית כפי שהיא, אבל חלקים רחבים, אני לא מדבר כרגע על השמאל, חלקים רחבים בתוך הציבור הימני, חלקם בעד, חלקם נגד, חלקם עדיין לא גיבשו דעה. אז יפה שאתה ככה תומך נלהב. שמחנו לשוחח איתך. תודה רבה. תודה רבה. ושיהיה לך יום נעים. אנחנו כבר, בהצלחה לכולם. תודה רבה. אנחנו כבר כאן מיד נכניס את האורחת הבאה שלנו כאן בכיכר דיזינגוף. האמת, תל אביב, מזג אוויר, נעים, יותר מה שציפינו, תפסנו לנו ככה נקודה בצל, ואנחנו כבר רוצים להגיד צהריים טובים לאורחת הבאה שלנו. צהריים טובים, מה העניינים? למי? נעמה כהן. נעמה כהן, נעים מאוד, מה שלומך? מנהלת מטה ארגון המתמחים לרפואה מרשם. יפה מאוד, בואי תסבירי לנו ככה בכמה מילים. אז בעצם הארגון הזה פועל כמה שנים כבר, בערך 10 שנים שנאבקים על קיצור תורנויות המתמחים לרפואה שעובדים 26 שעות. בעצם מה שקרה בכל ה10 שנים האלה, רק הסבירו למתמחים למה אי אפשר לקצר תורנויות ואיך אפשר לקצר תורנויות. חשוב להגיד, זה נוהג של עשרות שנים. עשרות שנים. בפעם האחרונה שקיצרו תורנויות, זה היה בשנת 2000, הם עבדו אז 36 שעות, אחרי עתירה לבגץ קיצרו להם ל-26. והיום כמה הם דורשים? אז מה שקרה בקורונה, שבעקבות החלטה לשמור על בריאות המתמחים, החליטו, ועל כל הרופאים בכלל, החליטו להעביר את כל הצוותים הרפואיים למתכונת של 12 שעות. אז יש צוותים רפואיים כמו אחיות או רופאים בכירים שהעריכו להם את המשמעת, אבל מה שהמתמחים קיבלו זה קיצור תורנויות מ-26 שעות ל-12 ויש שעות. ויש שיפור בתפקוד שלהם? וזה קרה תוך 4 ימים. זה מה שחשוב להבין, ש10 שנים אומרים להם אי אפשר, אי אפשר, וארבעה ימים מהרגע שהחליטו בשביל הקורונה לקצר להם, אז תוך 4 ימים קיצרו להם את התורנויות. את לומדת רפואה? לא. את פשוט פועלת למענם. אני המנהלת מטה שלהם. יפה מאוד. אז בעצם, את אומרת, אנחנו בעצם רוצים שישבו את אותם תנאים שהיו בתקופת הקורונה, ו... לא בדיוק. זה משהו מוצלח? מה שקורה, כל 10 שנים בעצם קובעים את התנאים של הצוותים הרפואיים. ב-2011 הקצו, בנוסף ל1,000 תקנים שהקצו לכל מערכת הבריאות, הקצו ספציפית 50 תקנים לקיצור תורנויות במחלקות מיון ונשים ופנימית. זה אבל היה משהו מוצלח בתקופת הקורונה? הרופאים תפקדו טוב יותר? הרופאים קיבלו את החיים שלהם בחזרה. אתה יכול לדמיין את עצמך עובד פעמיים בשבוע לפחות, שאתה מגיע לעבודה ב-8 בבוקר ונשאר שם עד 10 בבוקר, ואתה עושה את זה 4, 5, 6 שנים, מתמחה עושה בממוצע התמחות 5.8 שנים בישראל. אתה יכול לדמיין את הדבר הזה בכלל? זה בהחלט נשמע עבודה שהיא לא פשוטה סיזיפית. אז ה-50 תקנים האלה שהוקצו כבר ב-2011, בעצם ההסתדרות הרפואית, שזה הגוף המייצג לכאורה של המתמחים, לא לקח את התקנים האלה ואפילו ויתר עליהם. הבית משפט ב-2017 קבע שהרי ויתרו על התקנים האלה. איפה המאבק היום עומד? כרגע? כרגע אנחנו דורשים את ה-50 תקנים האלה כדי לצאת לפיילוט של קיצור תורנויות. ממשרד הבריאות? ממשרד האוצר אנחנו דורשים, הבריאות והאוצר אנחנו דורשים את התקנים האלה כדי לצאת לפיילוטים. האוצר מקצה את התקנים, אבל הבריאות בעצם מיישם את הפיילוטים בשיתוף איתנו. וזה מה שאנחנו דורשים. אחרי 10 שנים שלא קורה כלום, אנחנו דורשים את התקנים האלה כדי לצאת לדרך עם פיילוטים. ואנחנו מתקדמים לקראת איזושהי פגישה אולי עם שרי הבריאות והאוצר? אנחנו מחכים לפגישה עם שר הבריאות, הוא מבקש זמן ללמוד את החומר. כן. ואנחנו נותנים לו בינתיים זמן ללמוד את החומר. חשוב לציין אבל בינתיים, אם אנחנו נצא לפיילוטים, יהיה לו יותר חומר ללמוד, כי בסוף אין חכם כבעל ניסיון. אז זה בדיוק מה שרציתי להגיד, שאומנם שר הבריאות נמצא חודש בתפקידו, כמו שר האוצר,
אבל יש דברים שבאמת אפשר לנסות תוך כדי תנועה, ובטח בתחום הרפואה זה משהו שאסור לשחק איתו במרכאות. דרך אגב, שניהם הביאו תמיכה. בשבוע שעבר היה ועדת העבודה, הרווחה והבריאות התכנסה בנושא מאבק המתמחים, קיצור תורנויות, ובעקבות בוועדה עצמה שר הבריאות אמר שהוא תומך בקיצור תורנויות ושהוא מתכוון ליישם את הקיצור תורנויות, וגם שר האוצר יום למחרת אמר בגלי צהל שהוא תומך בקיצור תורנויות. יפה. אז אני קודם כל חושב שהמחאה הזאת היא חיובית והיא לגיטימית ללא ספק. אנחנו נמשיך ונעקוב אחרי הדברים, כי בסופו של דבר הדבר הזה, כמו שאמרתי, הוא מתעסק בלהציל חיים. זה יכול להיות את, אני, הצלם היקר שלנו שנזדקק לשירותים רפואיים, ומגיע לנו לקבל אותם בטח במלואם, במיטבם ועם בן אדם שהוא מרוכז ויודע את עבודתו הנאמנה. וגם לא פחות חשוב מזה, לשמור על הבריאות של המתמחים. ל-26 שעות האלה יש השפעות בריאותיות מאוד קשות. זה יוצר שבץ וסוכרת ויתר לחץ דם ובעיות תפקוד כבד. תפקוד פחות. וגורם לעישון וגירושים ורק דברים לא טובים לבריאות המתמחים. גם של המתמחים, גם של המטופלים שלהם. מתמחים ומתמחות. מתמחים ומתמחות, כמובן, מוצלחים ומוצלחות. הרפואה בארץ, חשוב גם להגיד זה, היא ברמה מהגבוהות שיש לנו היום בעולם, וככה גם צריך לשמור עליה. תודה רבה, שוחחת איתנו. בשמחה, המון תודה רבה. בהצלחה בנוגע למאבק שלכם. תודה רבה. ואנחנו רוצים לצרף אלינו את האורח האחרון, כאן בכיכר דיזינגוף בתל אביב. עם המזג האוויר הפסטורלי הזה, אנחנו רוצים להגיד צהריים טובים למי? לגיא. גיא, רק למיקרופון בבקשה. לגיא. שלום, מה שלומך? שלום וברכה, תודה רבה. יפה מאוד. אז בוא ספר לנו מה מביא אותך אלינו. יש איזשהו נושא ספציפי שהיית רוצה ככה להציף בפנינו? לא, האמת שהבחור אמר לי אם יש לי איזושהי דעה מגובשת לגבי עניין המסכה. ובמקרה אני בשבוע שעבר קיבלתי קנס. 200 שקלים. 200 שקלים. החל מהשבוע הבא כנראה הוא יעלה ל-500. הוא יעלה ל-500, לכן אני מקפיד ללכת איתה עם המסכה. אני אישית לא חושב שזה כל כך אפקטיבי, באופן אישי. אני רק רוצה שנייה לנצל את הבמה ואת השידור, כי אנחנו כל שידור מקבלים מחדש הודעות, איפה הדוגמה האישית, אתם בלי מסכות. אז אני רוצה להגיד לכם, אני כן, מעבר, אני לא יודע מה איתך. לא, מעבר לכך שיש עליי פה את המסכה שלי, חשוב לי להגיד לכם, בזמן שידור משרד הבריאות מתיר למגישים ומרועיינים להיות ללא מסכה. אלה הם נעלי משרד הבריאות, ישנו אותם, אנחנו נשנה אותם בהתאם. עכשיו אתה יכול להמשיך. לא, אז אני אומר, הבחור שאל אותי מה דעתי לעניין המסכות, אמרתי שאני באופן אישי לא חושב שזה כל כך אפקטיבי. ולמה? כי המסכה, כאן, כן. אני לא כל כך, הקרבה שלי עם אנשים מסביבי היא לא כל כך קרובה, אני לא חושב שאני אדבק כתוצאה מזה. והסיבה היחידה שאני הולך עם מסכה היא בגלל הכנסות, כאחד שכבר חווה את זה לפני שבוע. חלק מנועל, אתה מיישר קו עם הדבר הזה. הייתי בירושלים, הלכתי בשוק, הייתי, אני חושב שלא היה אחד. שוק יפה. שוק מדהים. אז היום אני רק רוצה ככה כדי לפתח את הנושא שיחה שלך, פרסם משרד הבריאות מעין תרשים, ובתרשים רואים את הדבר הבא. אם חלילה אני נדבקתי בנגיף הקורונה, ואני עם מסכה ואתה לא, הסיכוי במפגש בינינו שתדבק הוא 5%. אבל אם אני בריא ולך יש קורונה ואני עם מסכה, הסיכוי שאני אדבק ממך הוא 70%. זאת אומרת שלפי מה שאני מבין מאותו תרשים, וזה גם המסר שרוצים להעביר, שהמסכות הן בעיקר לאלה שכבר נדבקו, שלא ימשיכו ויפיצו את הנגיף. המסכה עצמה היא פחות מגנה מהבריא, אלא יותר מגנה מהפצת ההדבקה ממי שכבר נדבק. אתה נראה לי קצת חיוור, אני לא אדבק. לא, אז אין בעיה, זה לגיטימי לגמרי. אנחנו נשים כי כולם שמים, כי צריך להיזהר, ואם זה מה שיעזור לנו למנוע את המגפה, אז בשמחה. יש דברים אחרים שאתה חושב שאולי יכולים ככה למנוע את התפרצות המגפה? 400 נדבקים רק הבוקר. אין ספק. אני חושב שצריך להקפיד על הכללים, להקפיד על הריחוק, להקפיד על היגיינה, לשטוף ידיים, הריחוק שמדברים עליו, מסכות. ואם כולם יקפידו, אני מסתובב הרבה בתל אביב, אני לא רואה שמישהו פה מקפיד יותר מדי על הכללים. תסתובב פה בערב, יושבים פה בפאבים מאות אנשים, אין מסכות, אין כלום, ואנחנו רואים את התוצאות. אתה בעד הגברת האכיפה? לדעתי אין ברירה. אין ברירה. אתה בעד גם להחזיר סגר? לא, אני חושב שסגר לא. מה הקו האדום עבורך?
אני חושב שאם כולם יקפידו על מסכות ועל ריחוק ועל היגיינה, אני חושב שאנחנו נראה את התוצאות. אבל אם נניח תרחיש אגף מודיעין, 1,000 נדבקים ביום, 100 נפטרים ביום, עדיין להמשיך, תשאירו הכל פתוח? לא, 100 נפטרים ביום, אני חושב שנצטרך סגר בלית ברירה. אני חושב שהסגר היה קצת מוגזם, גם בתור בעל עסק שקצת נפגע מזה. עסק למים אפשר לשאול? לביטוח. עסק לביטוחים? כן. אז שאלה מתבקשת, בתקופת הקורונה יש יותר פניות לפדות ביטוחים, אם זה ביטוחי פנסיות ודברים כאלה? לגמרי, לגמרי. אני מבטח הרבה עצמאים, הרבה עצמאים סגרו מהיום להיום את העסק. אין ברירה. הרבה בקשות לפיצויים? קודם כל עצרו את התשלומים, וגם מי שיכול היה פדה, גם בניקוי מס, הפסידו הרבה כסף, אבל קודם כל היו צריכים כסף, עסק שסגור, אין לו כל כך ברירה. מקרים קשים. זה מקרה אחד שאתה יכול ככה לספר לנו לסיום, שנגע ללבך? כמובן בלי לנקוב בשמות. לא, אבל בן אדם שפודה קופה של 100,000 שקל ומשלם 35% מס ונשאר עם 65,000 שקלים, רק כי סגרו לו מהיום ליום את העסק והמענק של המדינה לא הגיע, אז ברוך השם זה לא בריאות, אבל זה הרבה כסף וזה כואב. כואב מאוד. אז תודה רבה שוחחת איתנו, ואנחנו מקווים... בשמחה, וימים טובים לכולם. שלא תחטוף יותר כנסות, מסכה יפה כבר, רכבת על עצמך, כן. עכשיו אתה מקפיד. 100%, תודה. רבה שוחחת איתנו, שיהיה לך יום נפלא. תודה. זהו, עוד תוכנית של כל העם הגיעה לסיומה. הפעם היינו בתל אביב. אנחנו גם מחר נהיה ביעד חדש ומפתיע. אנחנו נעדכן באמצעות הדיגיטל. איפה אתם יכולים לפגוש אותנו? אפשר להגיב, כל מי שרוצה ככה להתראיין, אנחנו ננסה דרך ההפקה שלנו לסגור אותו לימים הבאים. התוכנית הזאת היא שלכם ובשבילכם. כל העם נהיה כאן גם מחר בשעה 15:00. תודה רבה שהייתם איתנו. עד כאן מתל אביב.